שיש סוגיה, איך אני מוצא, מה אני, כשיש תהליך, תהליך ובאופן כללי, כשיש תהליך, איך אני מוצא מה הנמשל שלו. עכשיו, בעיקרון יש אין סוף פירושים אפשריים. כמה פירושים אני יכול לפרש? אין סוף. אז איך אני יודע לכוון את עצמי לפירוש המתאים? אם מישהו בא אליי עם בעיה, איך אני יודע איזה תשובה לתת לו? זאת אותה שאלה. אז אני, כשמישהו בא עם בעיה, או כשאני רואה סוגיה, בוא נדבר על סוגיה, אני קודם כל בודק מה מחויב ומה אפשרי. קודם כל, כמובן, אתה בטוח, מה האמת? באמת זה ככה? מחויב? לא מחויב? עכשיו, כשאני לומד סוגיה, נגיד, חמץ גוי ברשות ישראל. אני, עכשיו יש לי, אני יכול להבין פה הרבה פירושים, מה זה אומר חמץ זה עכשיו, איך אני יודע איזה פירוש לתת? אני קודם כל בודק מה מחויב בסוגיה. יש הסוגיה, סוגיה, זה בעת, או בעיה של בן אדם, היא בעצם מורכבת מהמון רעיונות. הסוגיה עצמה, ההלכה שאומרת, חמץ גוי ברשות ישראל שנשמע כשומר שכר אסור, היא מבוססת על המון הלכות יסוד. הנחת יסוד של חמץ, של ישראל, של הפרדה בין חמץ לישראל. של... עכשיו, אז אני צריך לבדוק, כשאני מנסה לפרש, אני קודם כל אומר מה הבסיס, הבסיסי של הסוגיה. ואז אתה מגיע למסקנה שהבסיס של כל מה שאני יודע זה שיש הבדל בין ישלן. אתה מבין? אתה מבין איך כאילו ההבנה של הסוגיה מובילה אותי בסוף למהות הראשונה? כי אנחנו לוקחים סוגיה, אנחנו לוקחים מה מהות הסוגיה, מה מחויב בסוגיה. עכשיו, בסוגיה הזאת היה מחויב שחמץ, חמץ וישראל זה שני קצוות. זה בטוח, כל השאר לא יודע. גוי, מותר, אסור, אפשר, לא יודע. מותר, לא יודע. אבל חמץ, חמץ של ישראל, אסור. זה המחויב. כל השאר, אפשרי ככה, אפשרי ככה, כן, אסור, לא, אולי, אתה מבין? זאת אומרת שכל הסוגיה כולה, היא נבנית לפי מחויב ואפשרי. חמץ שווה ישראל, שווה אסור. חמץ שווה... עכשיו, רגע, זה בטוח. עכשיו, חמץ גוי, מה שווה? לא יודע, תשובה. חמץ יהודי שנמכר לגוי, מה הדין? חמץ של יהודי ברשות גוי, חמץ גוי ברשות יהודי. כל מיני דיונים. אבל יש לי מחויב. מחויב שחמץ בישראל אסור. עכשיו, ברגע שאני מוצא את זה, עכשיו אני שואל את עצמי, זאת אומרת שהסוגיה אומרת שיש משהו שאם הוא אצלך, זה בטוח רע. אז אני בעצם מחפש, אוקיי, איפה, אם אני רוצה להבין את המהות של הדבר, אני בודק איפה בעולם המושגים המופשט, איפה יש משהו שאם הוא בטוח אצלי, אז הוא בטוח רע. ככה אני מוצא. עכשיו אני מתחיל להוסיף, רגע, יש דין שאומר שמחרתי את החמץ לגוי. אוקיי, יש דין מקרה שאני מעביר את הבעיה למישהו אחר. יש מקרה שאומר שהגוי הביא לי את החמץ. אז זה אומר שהבעיה של מישהו אחר עברה אליי. יש מקרה, אתה מבין? ואז אני מתחיל לפי זה, אני מפרש. אבל הבסיס מתחיל מהבסיס שלו, בסיס הסוגיה המחויב, מה מחויב. עכשיו, אם אתה לומד את הסוגיות האלה בעיון, אתה בעצם בעיון הזה. מה מחויב, על מה כולם מסכימים, מה השורשים. יש כאילו שורש, יש דרגות של השורשים. נגיד, יותר ברור שחמץ גוי מותר, מאשר ברור שחמץ גוי שהופקד אצל ישראל מותר. זאת אומרת, אני יכול לדרג אותו במחויב אפשרי. מחויב שחמץ גוי, אתה מבין אותי? אני כאילו עושה ציור, מחויב אפשרי. מחויב שחמץ ישראל אסור, פחות מחויב שחמץ גוי מותר, נכון? זה פחות מחויב, זה מותר אבל זה פחות מחויב. פחות מחויב שחמץ גוי ברשות ישראל כשומר שכר אסור, זה פחות מחויב. ובאותו רמה בדיוק יש לי את האפשרות שאומרת שחמץ גוי ברשות ישראל שהופקד
מותר, ופחות מזה מחויב, שזה אפילו אפשרי, האם חמץ גוי ברשות ישראל שהופקד כשומר חינם מותר או אסור? הבנת? אתה הבנת מה אני אומר? אז תחזור על מה שאמרתי. העיקרון הוא לדרג את ה... להגיע למחויב הבסיסי. את מה לדרג? בהתחלה מגיע למחויב הבסיסי. את מה לדרג? את הרעיונות. את הרעיונות? אני לוקח את כל האינפורמציה, יש פה המון אינפורמציה. מה הדין כזה, מה הדין כזה, מה הדין כזה, ואז אני מתחיל לדרג. אבל לא משמעות שזה, מה זה נותן לי? לא נותן לך כלום, קודם כל תבין מה אמרתי. אחר כך מה המשמעות של זה. מה אמרנו? אתה עושה מה מחויב, מה אפשר. הכי מחויב ש... חמץ של... חמץ שיהיה ברשות ישראל. שיהיה לישראל. חמץ ברשות ישראל אסור, זה הכי מחויב. מה פחות מחויב? פחות מחויב נגיד שחמץ... חמץ של גוי. שמה איתו? חמץ שייך לגוי ברשות גוי. שמה איתו? שזה מותר. זה פחות מחויב. מה פחות מחויב מזה? מה זה נקרא מחויב? במה אני יותר בטוח, מה אני פחות בטוח? מה זה מחויב? מחויב זה עד כמה זה אמת אובייקטיבית. למה החמץ שישה לגוי זה פחות מחויב מחמץ? כי את זה היו צריכים לדרוש מהמילה. כי זה לא ברור מאליו. שאמרו לא יראה לך חמץ, היה ברור שאסור שיהיה לך חמץ. אבל מה עם דין הגוי? לך ולא של גוי. זה לא באופן ישיר, זה באופן עקיף. אתה מבין? אתה כאילו לומד משהו, אוקיי, פחות מזה? פחות מזה? זה... איפה הספק נמצא? איפה הכי אפשרי? מה הכי למטה נמצא? איפה הספק? הספק נמצא חמץ של גוי שאין לי עליו אחריות, אחריות חלקית. חמץ גוי ברשות ישראל כשומר חינם. כשומר חינם. זה נמצא באפשרי. אפשרי מותר, אפשרי אסור. אוקיי, ומה לגבי, אוקיי, ומה יש לי באמצע? באמצע יש לנו חמץ של גוי ברשות, באחריות, בשומר חינם, שומר שכר של ישראל, שזה אסור. כן. וחמץ של, ויש שווים, זה חמץ של ישראל. שווים? כן, מה שווים? חמץ של ישראל שנמצא בשמירה מלאה של... חמץ של גוי שנמצא בשמירה מלאה של ישראל, או לחילופין חמץ של ישראל שנמצא ברשות גוי, פה שניים עשויים. חמץ של גוי שנמצא בשמירה מלאה של ישראל. לא נכון. חמץ גוי, סליחה, חמץ ישראל שנמצא ברשות גוי, זה אסור ברמת מחויבות של חמץ גוי ברשות גוי שמותר. תראה, כי הוא פחות שייך לישראל. תראה, בוא אני ארשום לך את זה. אני ארשום את זה בציור. אז אתה תראה שלי ככה, יש לי חמץ ישראל. ברשות ישראל שווה אסור, זה הכי בטוח. עכשיו, זה כאילו מה הכי בטוח, בטוח או לא בטוח. עכשיו, בטוח ולא בטוח, אם אני אומר בטוח פירושו מחויב, אמת אובייקטיבית, אמת אבסולוטית, אין שאלה, אין ספק, זה הכוונה מה הכי בטוח, מה הכי אובייקטיבי. מתחתם, מה הכי ספק, עכשיו, חמץ ישראל ברשות ישראל זה אסור, זה הכי בטוח. בתוך כל הרעיונות האלה זה הכי בטוח. עכשיו, מי תכתב איזה רעיון יש לי? למה זה הכי בטוח? כי זה כתוב בפירוש. עכשיו, חמץ ישראל ברשות גוי, שזה אסור, וחמץ גוי ברשות גוי, שזה מותר, שניהם פחות מחויבים, את שניהם אני לומד מהמילה לך. מהמילה לך אני לומד שאם זה שלך זה אסור, ואם זה לא שלך זה מותר. זאת אומרת, אם זה אצל הגוי זה מותר, אם זה של הגוי מותר, ואם זה שלך זה אסור. נעים זה ברשותו.
אבל את זה לא למדתי באופן ישיר, את זה למדתי עם המילה לך. ואם עכשיו אתה לוקח חמץ גוי ברשות ישראל, חמץ גוי ברשות ישראל, ומדובר על שומר, שומר שכר, אז אמרנו שאסור, ואם זה שומר, ואם זה רק פיקדון, אז מותר, שניהם זה פחות מחויב. זה פחות, אתה פחות בטוח בזה. כי יכול להיות שיבוא מישהו ויגיד לו, אם חמץ גוי ברשות ישראל, מותר בכל מקרה. יכול להיות שיגיד מישהו לא, אם חמץ גוי ברשות ישראל, אסור בכל מקרה. לכן זה פחות מחויב. תראה, עכשיו, ופחות מחויב מזה, זה חמץ גוי ברשות ישראל בשומר חינם. תסביר את הכל מההתחלה. אני רוצה להביא אותך למצב שכשאתה רואה מולך קיר, אתה תראה מה מחויב כלום, מה אפשרי, חושים, שכל אפשרי, חושים אפשרי, קיר אפשרי. אני רוצה שאתה תדע להבדיל, אני רוצה להביא אותך למצב. המטרה להביא אותך למצב. המטרה להביא אותך למצב, אתה עכשיו לוקח סוגיה, ובסוגיה יש המון מידע, ואת כל המידע אתה מדרג מה מחויב לאפשרי. אמת אובייקטיבית, אתה מבין שמחויב זה אמת אובייקטיבית, ויפה. אני כאילו רוצה לעשות לך סדר בראש, שכשאתה רואה אינפורמציה, אתה תראה מה מחויב ומה אפשרי בתהליך. ומה זה ייתן לי? זה ייתן לך שאם עכשיו נגיד מישהו מקלל אותך, ורע לך, אז אתה אומר, רגע, בוא נבדוק. מה מחויב? מה מחויב? כלום. מה אפשרי? אפשרי שיש הבדל בין יש להם. אפשרי שיש פה מישהו, אפשרי שאני שומע אותו, אפשרי שהוא דיבר אליי, אפשרי שהבנתי את מה שהוא התכוון, אפשרי שככה, אפשרי שככה, ואפשרי שרע לי. שאתה כאילו לוקח את הסיטואציה ואתה רואה בתוכה מה אפשרי ומה מחויב. רבי נחמן אומר שאתה צריך לחפש את מחויב המציאות. מה זאת אומרת לחפש את מחויב המציאות? בסוגיה תבדוק מה מחויב, בחיים שלך מה מחויב, מה אני בטוח, מה האמת. לשאול מישהו מה האמת זה כמו לשאול אותו מה מחויב. כשאני אומר למישהו מה אתה רוצה, מה אתה רוצה, זה כאילו לשאול אותו מה מהות הרצון, מה מחויב אצלך. כשאני אומר למישהו אבל מה אתה רוצה, זה כמו לשאול אותו אבל מה מחויב אצלך, זה כמו לשאול אותו מה מחויב, אתה מבין? עכשיו התרגיל הזה עושים אותו דרך הסוגיה. רגע, אז בסוף אתה אומר, מה זה אמור לתת? התהליך אמור לתת לך את היכולת לזהות, לקחת תהליכים ולזהות מה מחויב בהם ומה אפשרי בהם. וזה מה הייתי? שאם נגיד אתה הולך למכולת ויש לך 100 שקל, ואשתך אמרה לך, אני צריכה לקנות משהו, הביא לך רשימה כזאת, אז אתה לוקח את הרשימה בראש, אתה אומר, רגע, מה מחויב, מה אפשרי? ואז אתה בא הביתה בצורה אופטימלית. זה הכוונה. זה דוגמה. לא הבנתי, מה נתן לי מכירה? יש לך 100 שקל בכיס, אשתך הביא לך רשימה שכדי לקנות אותה צריך 200. איך אתה יודע מה לקנות? אז אתה לוקח את הרשימה, אתה מסדר סדר, רגע, זה אני בטוח צריך, זה אני פחות. זה פחות, זה פחות, זה פחות, זה אפשר לוותר כי אין תקציב. בזכות מה עשית את זה? זה אף אחד לא... אין לו בעיה כזאת. תמיד, זה לא בעיה. זה לא בעיה? מה לא בעיה? אין בעיה כזאת. אין לך בעיה כזאת? כל מה שאתה קורא, שאשתך רוצה אתה קונה? לא. למה לא? איך אתה, לפי מה אתה עובד? לפי סדר, מה מחויב, מה אפשרי? לא, אני מתכוון להגיד, שם שינינו שם ככה או ככה, אני לא חושב שיקרה... אני מסביר לך. תמיד, אני מחפש את התורה. אתה מתכוון לומר, מה זה... לא, קודם כל זה גם... לא, אתה לא מבין. זה אותו דבר. זה אותו דבר. זה לקחת כל סיטואציה ולבדוק מה מחויב בה ומה אפשרי בה. לדוגמה, נגיד שאשתך שלחת אותך למכולת ואין לך כוח ללכת, נגיד, אז אתה צריך, האם אתה זוכר שזה בכלל לא מחויב שתלך למכולת? האם אתה זוכר שזה בכלל לא מחויב שתהיה נשוי?
האם אתה בכלל זוכר שזה לא מחויב שתחזור הביתה? אתה זוכר את זה? שאתה אומר, לא, זה מחויב. אתה באמת כל הזמן זוכר את המחויב. מה מחויב? מה מחויב? יש משהו שאתה בטוח בו באופן מוחלט? לא. אוקיי? מה מחויב? כלום. זה לא מדויק כמו שאמרתי, אבל ככה קוראים לזה. כי מה מחויב? גם להגיד שכלום זה מחויב, גם זה לא מחויב. אבל בוא נגיד שמה מחויב? כלום. אתה, כשאתה רואה את ההליך, האם אתה רואה אותו, מה זה נקרא שהוא נוצר יש מעין? שבמחויב, שהוא כלום, נוצר משהו שהפך להיות מחויב. נוצר יש מעין, פירושו. מהמחויב שהוא אין, נוצר יש. זה לא מדויק, אבל זה ההסבר. עכשיו, לדעת שאתה אלוהים, להיות חופשי, להיות באחדות, הכוונה היא שאתה תמיד רואה מה מחויב, אתה תמיד רואה את האחד. אם אתה בכל דבר שואל את עצמך, זה מחויב, זה מחויב, מה מחויב, זה מחויב, אתה בסוף תמיד רואה את האחד. אתה הבנת את זה? זה הגיוני לך? רגע, אנחנו מדברים על... אתה מדבר איתי על המישור שבחיים אני יותר בעל תועלת, או אתה מדבר איתי מבנת... אם היית עולה חדש מאתיופיה, אם היית עולה חדש מאתיופיה, הייתי אומר לך, תקשיב, שלא מבין מה הוא רוצה מעצמו, הייתי אומר לך, אתה יודע מה זה ייתן לך? שאתה תדע להצליח בעבודה, שאתה תדע להצליח בחיים בעולם הזה. שזה משלם על האנשים, אתה יודע מה זה ייתן לך אם תלמד? שאתה תבין, תדע להסתדר עם אנשים, דברים כאלה. אבל אם אתה לא הולך חדש מאתיופיה, אם אתה יליד הארץ, ותיק בארץ, אז אני אומר לך, אתה יודע מה זה ייתן לך? זה ייתן לך שאתה תמיד תראה את מחויב המציאות. מה זה אומר עבורך המילה מחויב המציאות? תראה, כשאני רואה סוגיה, חמץ של גוי ברשות ישראל, אני ישר, זה צורה, ואני ישר מפשיט אותה. מה מחויב? החמץ ישראל אסור. מה אפשרי? אני כאילו רואה את ההשתלשלות. כאילו אני רואה את ההשתלשלות של ההלכה. ההלכה התחילה שחמץ ישראל אסור, מככה זה התפצל לחמץ גוי מותר וחמץ ישראל ברשות גוי אסור, מכאן זה התפצל כאילו מתחתיו יש לי חמץ גוי ברשות ישראל כשומר שכר, כשומר חינה, כפיקדון, ומתחתיו השתלשל, מתוכו מתבטא, זה כאילו מתבטא האם חמץ גוי בשומר חינה, חמץ גוי ברשות ישראל בשומר חינה, מותר או אסור. יש פה השתלשלות. עכשיו, אם אתה לא יכול לתפוס את זה ככה, אז איך תתפוס שמעין נהיה יש? אני רוצה להביא אותך למקרה. אם אתה לוקח את הסוגיה הזאת, ואתה רואה אותה איך שאני רואה אותה, את ההשתלשלות, כמו תרשים, חמץ ישראל אסור, מחויב. חמץ גוי מותר, חמץ ישראל ברשות גוי אסור. מתוכו, עכשיו חמץ גוי ברשות ישראל, אתה כאילו רואה את ההשתלשלות של ההלכה, אתה רואה את הנתיבים, אתה רואה איך זה הגיע, אוקיי? מה זה נותן לך? שאחר כך נגיד שאתה רוצה משהו, שאתה מרגיש משהו, אתה רואה איך זה השתלשל. כלום. יש, אין, שכל, חושים, אני, לא אני. אני מאמין שזה, ועל סמך האמונה, אתה כאילו רואה איך נוצר הצורה. התהליך הזה הוא בעצם מיקרו תהליך, הוא תהליך קטן. אנחנו לוקחים תהליך ומנתחים אותו, מה מחויב, מה אפשרי. אוקיי? אבל כשאתה רואה נייר, זה גם תהליך. אבל אתה רואה מה מחויב? תראה, אתה עכשיו רואה נייר. אתה מבין מה מחויב פה ומה אפשרי פה? מבחינתך שאתה רואה נייר, זה מחויב. יש פה נייר? אתה בטוח בזה? ברגיל, כן, זה נייר. אני אפילו מחזיק אותו. אבל רק בן אדם מפגר, אני אומר לו, תגיד לי, יש נייר? הוא אומר לי, כן, אני אומר לך, אתה יודע שיש נייר? הוא אומר לי, כי אני נוגע בו. זה בן אדם משוגע נותן תשובה כזאת. כי אם אני מטיל ספק בנייר, אני גם מטיל ספק אם אתה נוגע בו. מי אמר שאתה נוגע בו בכלל?
אולי אין נייר ואתה לא נוגע בו. אז אני רואה את ההשתלשלות. מחויב? לא יודע. מה אני בטוח? לא יודע. מתוך זה יש לי, אני מבדיל בין יש להם, בזה אני הכי בטוח. זאת אומרת, עוד פעם, אני הכי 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 בטוח בכלום. פחות מזה, אני בטוח שיש הבדל בין יש להם. פחות מזה, אני בטוח שיש הבדל בין אני ללא אני, שיש טוב ורע, שיש לי רצון. פחות מזה, אני בטוח בחושים שלי. ואז אני בטוח בזה שאני מחזיק נייר. אבל כשאני מחזיק את הנייר, אני רואה את ההשתלשלות שלו מהמחויב שזה לא יודע, עד הנייר שאני מחזיק אותו. הבנת? תנסה להסביר, מה הבנת? כאילו, אדם נגיד, ראייה גשמית, ראייה גשמית נגיד, אז הוא רואה נייר פה, הוא אומר, ודאי שיש פה נייר. למה? כי אני רואה, אשתי נגיד, לדוגמה נגיד, אשתי צועקת עליי, ודאי לי שזה לא טוב, ודאי לי שאני בבעיה. מתקשרים אליי מהבנק, ודאי שזה בעיה, מחויב שזה בעיה. איך הגעת לזה? תבדוק, מאיפה זה, מה השורשים? נגיד, המנהל בנק התקשר ואמר לי שיש לי בעיה. מה השורש של זה? מה מחויב ומה אפשרי? איך הגיעה המחשבה הזו שאומרת רע לי מזה שאין לי? איך היא נוצרה? אתה מבין? ההלכה שאומרת חמץ גוי ברשות ישראל כשומר שכר אסור, איך היא נוצרה? יש השתלשלות מהמחויב הראשון עד אליה. המחשבה שאומרת, אם אין לי בריאות, רע לי. איך היא נוצרה? יש השתלשלות. לא יודע, יש אין, אני לא אני, עד שאתה מגיע למחשבה. אתה מבין את זה? זה אותו תהליך. מה הקשר נגיד בין הנייר ליש אין? כי אם אין הבדל בין יש להם, אז אין הבדל בין יש נייר להם נייר. אם אין הבדל בין יש להם, אז אין הבדל בין נייר להם, אין הבדל בין נייר לכיסא, לפה, לשם, לאתמול, להיום. אז אתה אומר כאילו, התרגולת הזאת נותנת לך את היכולת להתחיל, אתה מפתר, אם אתה לא מסוגל לקחת את הסוגיה ולפרק לי אותו בצורה מדויקת, לפי מחויב אפשרי, אתה לא יכול לראות את אלוהים. אין אפשרות. אני אומר, מבחינת מבחינתי, לראות את אלוהים פירושו לתפוס בראש מה מחויב. קודם כל בוא נתחיל. זה מחויב. לראות את אלוהים שווה לדעת מה מחויב. לראות את אלוהים תמיד שווה תמיד לדעת מה מחויב. עוד פעם, לראות את אלוהים, אלוהים שווה מחויב. אוקיי? אלוהים שווה מחויב. לראות את אלוהים, זה בדיוק אותו דבר. אלוהים שווה מחויב. אוקיי? לראות את אלוהים שווה לדעת מה מחויב. לראות את אלוהים תמיד שווה לדעת תמיד מה מחויב. ואיך אני יכול תמיד לדעת מה מחויב? על ידי שאני יודע כל דבר, מה מחויב, מה אפשרי, ואז אני תמיד יודע מה מחויב. גם פה הפכתי לך, תראה, אלוהים שווה מחויב. מכאן נובע שלראות את אלוהים שווה לדעת מה מחויב. מכאן נובע שלראות תמיד את אלוהים, להיות תמיד מחובר לאלוהים, שווה לדעת תמיד מה מחויב. אוקיי, ומכאן נובע שאם אני רוצה תמיד לדעת מה מחויב, אז אני צריך תמיד לבדוק כל דבר, מה מחויב, מה אפשרי, מה מחויב, מה אפשרי, עד שאני תמיד ידע, עד שאני תמיד ידע את המחויב. תסביר מה הבנת. אבל לפני השאלה, תסביר מה הבנת. אל תעשה לי דאווין, תסביר מה הבנת. לא, תסביר מה הבנת. לא אכפת לי, תסביר מה הבנת. הבנתי ש בכל סוגיה צריך לקחת את הסוגיה, לנתח אותה מהמחויב עד עד פסק ההלכה הסופי, עד הכי פחות אפשרי, עד הספק. אוקיי, אבל לדרג אותו בכל מקרה, לדרג בכל מקרה. אז זה מה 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 זה שנות, מה נותן, מה נותן הדבר הזה? הדבר נותן שאני מרגיל את עצמי לראיית מציאות נכונה יותר. ש?
מדויקת יותר. מדויקת יותר. ש? שבה, ברמה הגבוהה שלה, בשלמה שלה, תמיד, תמיד לראות את המחויב. נכון. שמה זה אומר? זה אומר... תמיד להתחבר למחויב המציאות. מה זה מחויב המציאות, אלוהים? לא. הראשון, הסיבה הראשונה. ואיך אני הגעתי לזה? בסיפור, אני סיפרתי הרבה איך הגעתי, פשוט אני בטוח, אני לא בטוח, אני מחויב, לא מחויב, מחויב, עד שבסוף הגעתי למחויב. כאילו, דרך... ככה אני הגעתי לזה. דרך המחויבים היחסיים... אני בטוח, אני לא בטוח, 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 אני לא בטוח, לא בטוח, איך אני בטוח? למה אני חושב? למה אני חושב את זה? אני בטוח בזה? ולמה אני חושב את זה? אני בטוח בזה? ולמה אני חושב את זה? אני בטוח בזה? עד שלא ידעתי כלום. ככה קוראים לזה. ואז זה נקרא שהגעתי למחויב. זאת אומרת שראיתי וחוויתי והבנתי את האחד. אבל אנחנו כרגע מדברים על, על תהליך מקומי, נכון? אנחנו כרגע מדברים... בסוגיה? כן. אבל אם אתה לא יודע לקחת סוגיה... כי המחויב הזה הוא מחויב יחסי, נכון? נכון. אז המחויב יחסי... שום מחויב הוא לא אבסולוטי, רק הראשון. כל השאר זה רק כאילו מחויב. כן, אבל המטרה שלנו זה לא... למצוא את המחויב הראשון. נכון. בסדר, אבל אם אתה לא יודע למצוא את המחויב בסוגיה, איך תמצא את המחויב של כל העולם? אולי לא מעניין אותנו המחויב היחסי. אולי תמיד צריך לשאוף למחויב המוחלט. תשאוף. מה, לשאוף? אתה צודק, צריך. אבל אתה מחפש אותו. אתה יודע מה זה אומר? זה אומר שאתה, כל מחשבה שעוברת לך בראש, אני בטוח, אני לא בטוח, אני בטוח, אני לא בטוח. זה מה שזה אומר. אתה צריך דוגמה, אתה רואה פה קיר? למה אני רואה פה קיר? למה? מאיפה זה בא? אני בטוח בזה, 100%. אין אפשרות שאני טועה. אני קיים, אני בטוח שאני קיים, 100%. אולי לא קיים. אין מצב, אולי יש מצב. זה הרמה העליונה של החיפוש. מהות וצורה. אנחנו הבנו? רוצה להוסיף על זה משהו? על זה ספציפי? אז מה זה בפרקטית? שאתה לוקח סוגיות, מה שאתה צריך לעשות פרקטית, תרגיל, אתה לוקח תהליכים, דוגמה, אשתי אמרה לי ככה וככה. אשתי אמרה לי שבסוף שבוע היא רוצה לקפוץ לצפון. נגיד, מה מחויב? מחויב שהיא רוצה להרגיש טוב, פחות מחויב שהיא רוצה לצאת לנופש, פחות מחויב שהיא רוצה שנופש שיהיה בצפון, ופחות מחויב שהיא רוצה שיהיה בצפון בזה. מה מחויב יותר, שהיא רוצה שזה יהיה בסוף שבוע, או שהיא רוצה שזה יהיה בצפון? מה מחויב יותר, שהיא רוצה שזה יהיה בצפון לכל היום, או שזה יהיה בצפון בלילה? מה מחויב יותר? מה המהות ומה הצורה? יש לי שאלה. אתה הבנת? זה אותו דבר. אתה הבנת? זה אותו דבר. אבל יש לי שאלה. אשתי אומרת לי, אני רוצה עכשיו לאכול את זה ואת זה. מחויב שהיא רוצה לאכול, אבל פחות מזה מחויב שהיא רוצה לאכול גלידה, ופחות מזה מחויב שהיא רוצה לאכול גלידה בטעם תות. אולי לא, אולי הפוך. מחויב שהיא רוצה לאכול תות. נגיד מישהו אומר לך, אשתך אומר לך, אני רוצה לאכול גלידה בטעם תות. עכשיו, מה מחויב? מחויב שהיא רוצה לאכול, מה יותר מחויב? מחויב שהיא רעבה? או מחויב שהיא רוצה גלידה? או מחויב שהיא רוצה תות? אתה יכול להגיד, תראה, היא לא רעבה והיא לא רוצה גלידה. היא רוצה עכשיו לאכול תות. כי היא רוצה תות. הם שוב דעות, תביא לי גלידה בטעם תות. יכול להיות שהתות הוא המחויב. אתה יכול להגיד, לא. לא אכפת לה מהתות ולא אכפת לה מהגלידה. היא רעבה והיא רוצה לאכול. והיא אומרת, אם אני כבר אוכלת, אני אוהבת יותר תות. יכול להיות, לא. היא לא רוצה לאכול והיא גם לא רוצה את הגלידה, פשוט חם לה. סליחה, היא לא רוצה לאכול והיא לא רוצה תות, חם לה. היא רוצה גלידה. ואז היא אומרת, אז אני רוצה לאכול גלידה, ואם כבר גלידה אז בטעם תות. אם נגיד היא רוצה את הגלידה, אז בעצם
הכי מחויב זה גלידה, בשביל הגלידה צריך לאכול אותה, ואם כבר אז תות, אתה לוקח, אני רוצה לאכול גלידה, מה הכי מחויב, מה פחות מחויב, למה היא רוצה את הגלידה, בשביל לאכול, בשביל התות, בשביל ה... אז אתה מסודר לך בראש. שיש לי שאלה. כן. הרי ממילא אנחנו... אנחנו מבינים שהמצבים הם אפשריים, לא מחויבים. מי זה אנחנו מבינים? אמרת במילא, אולי זה טוב, אולי מה, איך הגעת לאנחנו? מי זה אנחנו? אנחנו? שלום, הלו. כן. תגיד אני, אל תגיד אנחנו, מי זה אנחנו? הלאה, דבר. כן. אני, הרי אני יודע שכל אפשרות שאני אבדוק אותה היא בעצם אפשרית. אז מה המוטיבציה שלי לבדוק? אתה חווה את זה? זאת המוטיבציה שלך לבדוק. מה אמרת? אני ממילא יודע שאם... אבל זה ממילא. אתה יודע את זה? באמת כל מה שקורה, אתה יודע שזה רק אפשרי, ואתה באמת חווה את זה? אם כן, אל תבדוק. לא חווה את זה. יפה, תבדוק. אתה רוצה לחוות את זה? אני אגיד לך מה, אני מרגיש... אתה רוצה לחוות את זה? אני מרגיש... לא, אני אומר לך מה אני מרגיש. זה נושא אחר. אתה אומר, אני רצה כי אתה מראש יודע את התשובה. כן. אז אני אסביר לך, אתה צודק. אם הייתי אומר לך, מראש תעצור. זה שאני לא חווה. רגע, אני כבר הבנתי. אם הייתי אומר לך, שב עם עצמך ותשאל את עצמך במה אני בטוח. בתוך שתי דקות היית אומר, אני לא בטוח בכלום ואין מה לשאול. ואז אתה ממשיך הלאה. ואתה לא נדבק אליך. אבל אני אמרתי לך לקחת סוגיה ולנתח את הסוגיה. ואז מה שזה גורם, שאתה חווה יותר את התהליך. אתה הבנת את מה אני אומר? אם אתה ישר הולך לסוף, אתה מדלג, אתה אומר, מה אני בטוח באופן מוחלט? כלום. אוקיי. אבל אז אתה חוזר לחיים פה, ואין חשוב, ואין ממשות לזה שאתה יודע שבסוף אתה לא בטוח בכלום. אבל אם אתה לוקח תהליך של סוגיה, ואתה רואה את ההשתלשלות שלו, אז אתה ביום יום, אתה רואה את ההשתלשלות מהכלום עד אליי. אז אתה מרגיש את זה. תסביר. ולכן זה היתרון ללמוד את זה, ולא ללמוד את האבסולוטי רק. אבל צריך גם את האבסולוטי, לכן משלבים. מה, הבנת את הסוגיה? נכון שאני יודע את זה במופשט, ברעיון, שבתיאוריה זה ככה, אבל אני לא, בחיים הרגילים אני לא חווה את זה. אני לא תמיד רואה את המחויב. יפה. ומה התרגיל שאני נתתי לך? ומה אני נתתי לך כתרגיל? לא, אז הניתוח של הסוגיות השונות, המצבים השונים, איכן המחויב, איכן לא המחויב וכיוצא בזה, זה יגרום שזה גם יהיה קיים בחיים, לא רק יהיה קיים בפילוסופיה. הבנת? הבנו? כן. נמשיך בפעם הבאה.